ביום שני השבוע, יום כדור הארץ, יום ירוק שמשמעותו שמירה על משאבי הטבע למען הדורות הבאים, התקיימה במלון הילטון תל אביב הוועידה הלאומית החמישית לאנרגיה. שם התחככו בעלי הון עם פוליטיקאים כדי שהאחרונים יאפשרו להם לייצא משאבי הגז הטבעי שנמצאו בישראל לחול, ובכך להגדיל את רווחיהם. אל מול שר האנרגיה והמים סילבן שלום, השר להגנת הסביבה אמיר פרץ והמשקיעים, הפגינו פעילי הסביבה שקראו לא לייצוא הגז. החברות לא קנו את זה, הם קיבלו את זה. הם קיבלו את זה אפילו בלי מכרז, כדי שהם יוכלו להזרים את הגז לישראל ואנחנו נוכל ליהנות ממנו. כדי לייצא את הגז צריך אישור מיוחד, והם כרגע יודעים שהם צריכים את האישור הזה ופועלים במלוא המרץ כדי להשיג את האישור הזה על ידי לחץ של לוביסטים וחברות יח"צ. הגז שרוצים לייצא צריכים במקומו לייבא דלקים אחרים, נכון? צריך למכוניות לדוגמה, צריך נפט, צריך גז נוזלי, מיובא, צריך דיזל לתעשייה, סולר. כל הדלקים האלה הם כולם יקרים פי 3 עד פי 5 מהגז. כמויות הן עצומות, לכן כשאתה מכפיל את הכמויות זה מיליארדי דולרים. סביבות 900 מיליארד שקל העלות, שזה בערך פי 5 או פי 3 מהתמלוגים. המפגינים לא רק מבקשים לשמור על האנרגיה בתוך גבולות ישראל. חלקם באו למחות על הסיכון שבטיפול הגז ביבשה, סמוך לביתם, במקום בלב ים. נושא ייצוא הגז וגם הטיפול בגז משתלבים ביחד, כי זה בדיוק מסמן את כל החוסר תכנון במדינת ישראל לגבי המדיניות באנרגיה. אנחנו חושבים שמדינת ישראל צריכה לשמור את הגז הזה, אנחנו רק אומרים למדינת ישראל, תטפלו בגז הזה בים, תשמרו על הבטיחות, על הביטחון, על הבריאות של תושבי מדינת ישראל. המשקיעים מצידם טוענים שרווח מייצוא הגז ימשוך לישראל עוד משקיעים לאיתור גז נוסף. דבר שהחברה הישראלית כולה תהנה ממנו. יותר היתרי ייצוא לא יפגעו בהיצע הגז לשוק המקומי. נהפוך הוא. הם יגדילו את ההיצע לשוק המקומי. למה? אם אי אפשר לייצא, והשוק המקומי כבר מכור מראש רובו ככולו להרבה מאוד שנים, אף אחד לא ירצה לחפש חיפושים נוספים. וגם אם הוא ירצה, הוא לא יוכל לגייס כסף לזה בשוק ההון. הטענה הקלאסית של בעלי ההון, הקובעת כי ככל שהם ירוויחו יותר כסף יזלוג לציבור, התבררה כבר מזמן כמסקנה לא נכונה.